שלום, שמי אורי, מצוות למטייל ברשת. תודה שחזרתם אלינו. אז בואו נתחיל. סרטון שהוא בעצם שיחון בשפה הצרפתית בנושא של זמן ותאריכים. אז נתחיל. איך נאמר יום? ז'ור, ז'ור. שבוע נאמר סמן, סמן. שבוע הבא נאמר לה סמן פרושן, לה סמן פרושן. חודש נאמר מועה, מועה. שנה נגיד אנה, אנה. היום נגיד אורז'ודוי, אורז'ודוי. אתמול נגיד אייר, אייר. מחר נאמר דמה, דמה. מחרתיים נאמר לאפרה דמה, לאפרה דמה. נמשיך בימות השבוע ונגיד כמובן יום ראשון, דימונש, דימונש. יום שני, לונדי, לונדי. יום שלישי, מרדי, מרדי. יום רביעי, מרקרדי, מרקרדי. יום חמישי נאמר ז'די, ז'די. יום שישי וונדרדי, וונדרדי. יום שבת סמדי, סמדי. נעבור לחודשים ונאמר ינואר, ז'נביה, ז'נביה. פברואר נאמר פבריה, פבריה. מרץ נגיד מרס, מרס. אפריל נאמר אבריל, אבריל. מאי נגיד מי, מי. יוני, יוני. נאמר ז'ואן, ז'ואן. יולי, יולי. ז'וויה, ז'וויה. אוגוסט זה אוט, אוט. ספטמבר, ספטמבר, ספטמבר. אוקטובר, אוקטובר, אוקטובר. נובמבר נאמר נובמבר, נובמבר. ואחרון דצמבר נגיד דצמבר, דצמבר. נעבור לעוד משפטים נוספים שקשורים בשעה ונאמר סליחה, מה השעה בבקשה? אז נגיד Quelle heure est-il, s'il vous plaît? Quelle heure est-il, s'il vous plaît? נרצה לומר השעה 3 ונגיד Il est 3 heures. Il est 3 heures. השעה 3 ורבע נאמר Il est 3 heures 15. Il est 3 heures 15. אופציה שנייה תהיה לומר il est 3 heures et quart, il est 3 heures et quart. אם נרצה לומר השעה 3:30 נאמר il est 3 heures 30, il est 3 heures 30. אופציה שנייה תהיה לומר il est 3 heures et demi, il est 3 heures et demi. השעה 3:45 נאמר il est
4 heures moins l'écart. Il est 4 heures moins l'écart. זה לגבי שעות. זה הכל להפעם. תודה שהייתם איתנו. השיחון הבא יהיה בשפה הצרפתית, יהיה בנושא של קניות ומסעדות. Au revoir, adieu.